שמורת צפריה, נוף עוצר נשימה שתמיד משך אליו מגוון רחב של מינים השואפים להנציח את קיומה. הציפורים המצייצות המחפשות אחר מחסה, צליל המטוסים המלחיך את אוזני החיים, אך השלווה מופרת כאן על ידי להקת יצורים הנקראים הצפרניקים. זהו הצפרניק המצוי, יצור מיוחד המתגורר בשמורה, וזוהי סביבתו הטבעית. הצפרניק מהווה גיוון לתרבות המרובה של השמורה ושומר עליה. חוקרים מעריכים כי קיימים מאות יצורים מגזע זה החיים במגוון להקות. היום בתוכניתנו נעקוב אחר הצפרניקים ונצפה בפועלם, בסביבתם, בתחביבם ובסוגיהם המשונים. אז קדימה, בואו נתחיל. This show was created for you and your family to watch together. Welcome to Nat Geo Wild. זוהי סביבת מחייתם של שבט הצפרניקים המתבדלים, הנקרא סניף. אזור זה משמש למקום בילויים של הצפרניקים המתבגרים, הנאלצים לסבול מסניף ישן, מעוך ומבולגן. רוב הזמן הסניף סגור, אך כשהוא פתוח, מינים מסוימים נוהגים לשמוע קולות משונים במכשיר ההגברה של הסניף. אך קול הטוב הזה נקטע כשזן חדש מגיע. זהו המדריך. מה אתם חושבים שאתם עושים? אתם יודעים שלא אתם חושבים את זה? תזכו סלם פה! תפקידו של המדריך הוא לשמור על הסניף, ולכן כעת הוא יוצא למרדף אחר הצפרניקים השובבים. הצפרניקים יברחו, אך בסופו של דבר הם יתפסו. לצערם, המזל לא העיר להם פנים. הפעם הם יאלצו לסייט בעונש הנורא מכל לשדה את הסניף. אך כפי שאתם רואים, צפרניקים ארמומיים לא קלים, ולכן הם מטילים את כל האשמה על המדריך המותש. כשהצפרניק רוצה לצאת לבלות למחייתו, הוא הולך למקום השווה ביותר בשמורה. רוצים לצאת היום? למקום הקבוע? יו, הכי שווה שם. עוד 3 שעות זה נסגר, אני חייבת ללכת להתראה! 3 שעות אחר. השעה 7, וכעת תוכלו לצפות בצפרניקים מגיעים למקום השווה ביותר בשמורה. צרכניית יאיר. איזה עניינים שהצלחנו למצוא מקום במסעדה? זה עמיד, פשוט מתקשר אליהם, אז כזה יאיר כזה. הצפרניקים נוהגים לגדל מגוון חיות מחמד מכל המינים ומכל הסוגים. מהחתול החמדמן הזה, ועד לעורב הנקמן, אך יש חיה אחת מיוחדת ונעלה מכל החיות, הלא היא האיזה עזיזה. Thank you.
שבת מנוחה, מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. שבת היום, כמו בכל שמורה, גם לשמורת צפריה, מעשים ומנהגים המיוחדים רק לה. בואו ונכיר כמה מהם. כמדי שבת ושבת, נוהגים הצפרניקים לפקוד את בתי הכנסת בשמורה. איזה בית כנסת אתם שואלים? זו כבר סוגיה בפני עצמה. שלום, שלום. שלום. שבת, אחי. מה, אתה בא השעה 9, ואם תסתכלו היטב, תוכלו להבחין בצפרניקים המתבגרים מסתובבים בליל שבת בגינת השמורה. וראו את זה! הנה אנחנו זוכים לראות תקרית נדירה, מכונית נוסעת בשבת. הצפרניקים מתאספים ומשמיעים רעשים על נהג המכונית כדי שיוצא מהטריטוריה שלהם. אך מה שגורם לצפרניקים להתאסף יותר מכל, הוא ללא ספק היצור השונה הזה, החבדניק. החבדניק מסמן לצפרניקים הגורים וחזה אחריו. בואו נשב ונצפה ומתרחש. בעזרת הנשק החזק יותר של השלוקים, צפרניקים אכן נמשכים לחבדניק. ולכך מאבדים את סביבת מחייתם, המגרש. וראו מה קורה עכשיו. נראה כי מזימתו של חבדניק הפסוקים עבדה. המגרש מופקע. וכעת בני מינו של החבדניק ינסו לנצל זאת לטובתם. אך נראה שהמזל לא היה עם ידידנו חבדניק הפסוקים, שנאלץ להתמודד עם זעמם של הצפרניקים הצעירים. חבדניק אומר שיבוא בשבוע הבא. אנו רוצים שלוקים! אבל אחרי הכל, נראה ששמורת צפריה היא אחת השמורות היפות שידע האדם. כי בסופו של יום, זה לא משנה במה אתה חי, זה משנה איך אתה חי. להתראות חברים, נתראה בפרק הבא. יום עצמאות שמח!